אוקיי, וככה באמת בשתי מילים על מקרים קליניים, אז ממש ממש בשתי מילים. המטופלת המסוימת הזאת הגיעה לקליניקה ואמרה לי, תקשיבי, הרופא אמר לי תרומה ביצית, ה-FSH שלה היה בסביבות, אם אני זוכרת נכון, 27, 25, משהו כזה, והיא אמרה, אצלנו כולם נפטרו בשואה, אח שלי אפילו לא התחתן, אני לא מתכוונת לוותר על הגנים. היא באה, היא עשתה אצלנו תקופה מאוד מאוד ארוכה, בחורה שהייתה יחידנית, חזרה לרופא, רופא אמרה לרופא, אני רוצה הזרעות על בסיס טבעי, הוא כמעט אשפז אותה במוסד פסיכיאטרי, ובסופו של דבר הלך איתה, עשו 4 הזרעות והיא נכנסה להיריון. זה סיפור גם נחמד של בחורה שהגיעה אלינו באמת עם שחלות פוליציסטיות, המנוריה הראשונית, למעשה אף פעם לא היה לה וסת באופן טבעי, וגם עשתה מאוד מאוד יפה. וזה סיפור שמאוד מאוד נוגע לי ללב, כי הבחורה הזאת למעשה הייתה פוריה לחלוטין, לפחות בעיני הרופאים, בלי שום בעיה, הבעיה הייתה אצל הבן זוג שלה, ולאחר 4 שנים של טיפולים, שהרופאים שאלו אותה באיזשהו שלב, מה את רוצה ממנו, הבעיה היא אצלך, והתחלנו בטיפול, היא הייתה אצלנו בקליניקה, באמת, אני לא מתביישת להגיד, 3 שנים, on and off, הפסיקה, חזרה, הפסיקה, חזרה, ובאיזה שלב כשהיא חזרה ואמרה לי, אוקיי, מה עושים עכשיו? אמרתי לה, הורמונים לפח וחסל, מתחילים לעבוד כמו שצריך עם הגוף שלך, היא ירדה במשקל, בעלה ירד במשקל, ותוך 3 חודשים היא הרתה באופן טבעי. והמקרה האחרון, כי רציתי לספר לכם על המון מקרים של שחלות פוליציסטיות, ידעתי שלא היה לי זמן, אז הייתה את הדסה, אישה צעירה, דתייה ומאוד מאוד חמודה, 4 חודשים, היא עשתה כל מה שאמרנו לה, והגיעה, והיא שילמה כסף, הכל היה טוב ויפה, אז היא הגיעה לפגישה והייתה נורא כעוסה ומתלוננת, שאלה מי לא בהיריון, וחוץ היא גם סובלת נורא מבחילות ומאוד עייפה בזמן האחרון, אז באמת אנחנו פוגשים, תקראו בעצמכם את האנגלית, כי ככה זה כבר ארוך, אני לא רוצה זה, אבל באמת אנחנו בעבודה שלנו פוגשים סיפורים מדהימים, נשים מדהימות, גברים מדהימים, אוקיי? ואנחנו, את כל הסיפורים המדהימים האלו, אני חושבת שהרפואה של ימינו במיטבה משולבת עם הטכנולוגיות העתיקות אבל החדשות, התבונה היא השילוב ומימוש הפוטנציאל וכוחות הריפוי המדהימים שטמונים בכל אישה ואישה, וזה התפקיד שלנו, והוא תפקיד לא קטן. אז תודה רבה על ההקשבה, אני מקווה שנתן לכם.